אנחנו מצליחים. בואי נדבר על השטאפ שלך עם ירון לוי מיש עתיד, כנס השדולה לחיזוק החוסן בישראל. קודם כל, שוב, אני תמיד אפה על כל חיבור, אופוזיציה, קואליציה ביחד, זה מסיר את כל החסמים של האינטרסים הפוליטיים. כבר יפה, ספרי לנו מה עשיתם. אז בהחלט, קודם כל, באמת, ירון ואני, אנחנו שותפים וחברים, למרות מרחקים אידיאולוגיים כאלה ואחרים, אבל יש הרבה מהמשותף. ליאת, אני אומרת לך באמת, זה החדשות הטובות. כן. שבאמת גם בכנסת, למרות שכל הציבור רואה פה כל הזמן רק מריבות וצעקות וצווחות ורפש, יש הרבה מן המחובר. הרוב כן. זה המשותף. כן, יש... אולי תתחילו, תפסיקו להסתיר את המחבר כן. ותתחילו לדגמן את זה. אז אני גם פונה אלייך ליאת, כי כן. זה גם תפקיד של התקשורת. נכון. כי יש המון, ואנחנו מנסים לדברר את זה, והנה תוכנית שבאה להציף את זה, ותודה כן. לך, באמת תודה לכם על זה. אז מה התכלס השדולה לחיזוק החוסן בישראל עושה? כאילו חוץ מתעודות הכרה והסכמה, כמה זה חשוב לטפל בזה? לא, אז קודם כל, הכנס האחרון שלנו היה עם המכללות לחינוך. כי בעינינו, החוסן מתחיל בגיל הרך. חוסן, את משאבי החוסן אנחנו משתמשים בו בשעת משבר. כן. אבל בשגרה אנחנו מטפחים אותו ומגדילים אותו ומעצימים אותו. א', כדי שיהיו לנו מצבורים בשעת משבר, אבל גם כדי לצמוח. כסף הלך לשם? סליחה על הכל אותם. זה עוד לא כסף, לא הכל זה תקציב. הרבה זה תוכניות, הרבה זה עבודת מטה. אחר כך בוודאי שגם נביא כסף. כן. אבל קודם כל זה רגע לדבר. והיו שם המכללות, כולל פרופסור חיים שקד, שהוא יושב ראש המכללות לחינוך, שהוא לגמרי בנה פדגוגיה של חוסן. צריך להפיץ את זה, צריך לדבר על זה. זאת אומרת, מצאתם שם קרקע משותפת שכולם מסכימים על דבר. היו שם גם בני הנוער של יש עתיד, היו הצעירים של הציונות הדתית, ישבו ביחד, העלו, הציפו את מה צריך להתמקד, איפה צריך להתמקד. וזה היה פשוט מדהים.